וחזרתם אלינו היום. עכשיו אור יסביר לנו על האופניים שלו. בוא לפה אור. אור. שלום לכם, אני אור חולי וקניתי אופניים לא מזמן. אני אסביר לכם עכשיו מה יש באופניים שלי. קודם כל אני אתחיל שאופניים הם בכל מיני גדלים. יש לנו מידה 24, יש לנו מידה 26 ואפילו יש לנו מידה מאוד מאוד קטנה שזו מידה 6. אז בכל אופניים יש ברקסים. מי יודע מה זה ברקסים? אז אני לא שואל אתכם, אז אני אגיד לכם. זו שאלה רטורית. בדיוק, זו שאלה רטורית. אז יש לנו ברקס אחד כאן, שהוא ברקס קדמי. ויש לנו ברקס אחד שהוא ברקס אחורי. לכל אופניים יש כיסא נוח ויציב. אצלי באופניים יש גם פנס שמשמש לראיית לילה. באופני הילוכים יש הילוכים. אז אצלי יש 7 הילוכים. וכאן זה הקילומטרים. כאן יש 2 גלגלים. שאלה הם מה שמסיעים. כאן יש לי 4 קפיצים. 2 כאן, 1 כאן ו1 כאן. וזהו, זה מה שיש באופניים שלי.